לדבר על תחום שככה ממש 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 נזנח בחודשים האחרונים, והוא כשאתם יוצאים לבלות, נכון? ואז יש לכם מה? מאנץ', אתם רוצים לאכול אחרי בילוי. מאנץ' פה גם בבית. לא, אבל תקשיבי, כשאת בחוץ זה כזה, את רוצה כזה איזה כריך טוב או משהו כזה. אחרי איזה ערב קוקטיילים משובח שגמרו לו. אז היום אנחנו נוסעים לבאר שבע, בהמלצת הצופה שלנו, תמיר חמו. בבקשה. שלום חברים, קוראים לי תמיר מבאר שבע. אני רוצה היום לתת לכם המלצה על מקום טעים, קוראים לו אלגה טוסט נקניק, שנמצא בעיר העתיקה בבאר שבע. חוץ מזה שזה הטוסט נקניק הכי טעים שאכלתי בחיים שלי, זה גם מקום עם מוזיקה מדהימה, עם אווירה מחבקת ושירות שאין דברים כאלו. ואני חושב שהוא גם מסמל בצורה הכי יפה את השינוי הטוב שעובר על העיר באר שבע בשנים האחרונות. אז זהו, רוצו לאכול ושיהיה בתיאבון. אז מה העניינים אלעד? מה שלומך? אלעד נחמיאס איתנו? שלום. אז אני ככה כבר הכברתי במילים על המקום, אבל אתה יכול לתאר אותו טוב ממני. תספר לי, שואלת מעיין, מה כל כך מיוחד בטוסט? מה כל כך מיוחד בטוסט? צריך לטעום בשביל להבין. זה נשמע פשוט, זה נשמע רק טוסט, אבל כשעושים את הטוסט באהבה ומתייחסים לטוסט כמו שצריך, אנחנו מייצרים פה מברכים בתוצרת בית. יש לנו פה מגוון של נקניקים, מגוון של כמה סוגים של נקניקים. רוב הטוסטים שאנחנו נמכרים זה בדרך כלל אנחנו עושים מיקס כזה של כל הטעמים, שהטוסט זה נעשה כמו שצריך, הוא קריספי וחם וטעים וטבי וירקות טריים. זה אחד הדברים הטעימים שיש. ומה הטוסט הכי שווה? אני מאוד אוהבת רוסט ביף נגיד, אני בטוחה שיש לכם. טוסט הבית כזה. מה זה טוסט הבית? טוסט הבית שלנו, כן, זה טוסט שבדרך כלל נמכר הכי הרבה. זה מיקס של כל הנקניקים, כל הטעמים ביחד, שזה חם וזה מתערבב בפה וקריספי, זה אחד הדברים הטעימים שיש. תגיד, ואיך זה באמת שבדרך כלל זה אוכל ככה, קצת של בליינים, קצת של אחרי מסיבה, של לילה כזה, אתם מצליחים ככה לזרום? אנשים מבלים גם בתקופה הזו? אולי אני מנסה לשאול? זהו, שלא. אנחנו, מאז שיש את הסגר, אין בילויים, אין מסיבות, רוב הקהל שלנו בעצם זה קהל של צעירים, זה קהל של בליינים, זה קהל שמגיע בעיקר אחרי בילויים. בעקבות הקורונה זה נעצר. כל הרחוב פה בעצם, ורחוב בעיר העתיקה בבאר שבע, זה רחוב של אוכל, זה רחוב של, יש פה כל מיני מסעדות של מזון מהיר. הכל נפגע, הכל נעצר, יש פה אווירה לא נעימה בכלל. זה לא האווירה שאנחנו מכירים, של הבילויים, של המסיבות. אבל כן יש איזה משהו, קצת נקודת אור שאתה יכול לתת לנו, אנשים אולי מבלים בבית וכן במאנץ', או לפחות אחרי השידור הזה. אני רוצה להגיד לך שכבר אני שומעת שאתה מקבל הודעות, אבל אתה תקבל הרבה יותר, כי זוהר התחקירנית מספרת לי שאנשים מאוד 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 ככה מקשיבים לפינה הזו, ואני מאוד שמחה שכך, אז לפחות זאת תהיה נקודת האור שלך היום. איך בא לי טוסט נקניק, יום? כן, האמת, פתחת לנו את התיאבון. אני חושבת שאם נצמיא את המיקרופון, הבטח נשמע קרקורים. כולם רעבים. טוב, אלעד, מה, מילה לסיום? מחכים שזה יעבור, רוצים שכל התקופה הזאת תסתיים באמת כמה שיותר מהר. ושנחזור לבלות ולאכול. ונבוא בקרוב לבקר. שיחזרו הבילויים והמסיבות כמה שיותר מהר. תודה רבה.